אנחנו נמצאים כאן סמוך לבית החולים סורוקה בבאר שבע. לכאן הגיע לפני כחצי שעה הנהג מהפיגוע סמוך להר חברון. הנהג כבן 39 הגיע לכאן במצב קשה, כשהוא יציב בהכרה הוא הגיע לחדר טראומה. מכאן הוא עבר לחדר הניתוח, שם בשעה הזו ממש הרופאים בסורוקה מבצעים בדיקות, הערכות וניתוחים לייצב עוד יותר את מצבו ולנסות להחזירו למוטב. מדובר כאמור בפיגוע קשה שאירע מוקדם יותר היום סמוך להר חברון. במהלכו נרצחה אותה אישה כבת 40 לעיני ביתה מירי של למעלה מ-20 כדורים. הפרטים כמובן עדיין לא ידועים, כל הפרטים, פרטי המשפחות אנחנו עדיין לא יכולים לפרסם. ברגע שיהיה עוד עדכון, עוד פרטים, גם על מועד ההלוויה, גם על משפחות הנרצחת, גם על משפחת הפגוע, אנחנו כמובן נמשיך לעדכן ככל שיתפתחו. בשלב הזה של האירוע עידו לא נותר לנו אלא לחבק את המשפחה האבלה בשעה הקשה הזו ולאחל החלמה מהירה לפצוע כאן בסורוקה בבאר שבע. כמובן, אריאל, אני רק רוצה לדייק בדברים שלך. הוא הגיע לבית החולים במצב קשה. אנחנו יודעים כיצד מוגדר מצבו עכשיו, והאם נשקפת סכנה לחייו? כן, אז הרופאים כאן אומרים לנו בעשר דקות האחרונות שלא נשקפת סכנה לחייו, מצבו יציב, הוא בהכרה, וכרגע הוא הובא מחדר טראומה לחדר הניתוח. שם הרופאים בעצם מייצבים עוד יותר את מצבו, לא נשקפת סכנה לחייו, וכמובן נאחל לו בריאות איתנה ומהירה כמה שיותר מהר. כמובן, אריאל, שאלה אחרונה לגבי ביתה של הנרצחת. היא לא נפגעת באירוע, לפחות לא פגיעות גוף. היא לא מגיעה לבית החולים סורוקה ככל הידוע לנו, נכון? כן, כן, היא ישבה ברכב בנס גדול, מרבה המזל, היא לא נפגעה. יכול להיות מחמת כך שהיא נמוכה וקטנה, הכדורים לא הצליחו לפגוע בגופה ולכן היא ניצלה בנס גדול, אבל כאמור, טרגדיה קשה מאוד ופיגוע אכזרי מאוד. ילדה כל כך קטנה שצריכה לחזות במראה כל כך קשה ומזעזע של אימא שלה, שסופגת לא מעט כדורים ונרצחת מול העיניים שלה. טרגדיה קשה, פיגוע אכזרי, ונקווה שמי שביצע אותו יבוא על עונשו כמה שיותר מהר. עידו. כן.